דקה אחרונה פה ברבע השלישי, שחר אמיר, אסייג, מלא קררה, מוציא החוצה, רון כהן מרים את זה, לא מצליח להצטרף בינתיים לרשימת הקלעים, פגיעה אחרונה של קררה. תשמע, סוגיית ארנון אמיר מטרידה את הלקוחות. אוקיי, ומה התשובה? קודם כל אני זוכר שארנון אמיר שחק בגן שמואל, את זה אני זוכר. אז בוב גונן, אבל המטיבי לכת טוענים שהוא מקיבוץ יחיים. אמרתי לך משהו מהגליל למעלה. יש פה צ'אלנג' על כדור החוץ האחרון. נראה אם הנגיעה הייתה של קררה. שפטתם יפה 31 דקות בלי צ'אלנג', הייתם חייבים את זה? הוא לקח, אז מה? עוד מבט, שימו לב לנגיעה האחרונה בין קררה לאדוארד. אני חושב שקררה נוגע. עוד פעם את הזווית הזו. בואו נראה. לפי הסיבוב של הכדור אחרי הדאבל נגיעה הזו. הכדור של נתניה, יחד של קררה. זו הייתה החלטה על המגרש, נשארת כך גם אחרי בדיקת הצ'אלנג'. ברגעים אין יותר צ'אלנג'.